למה, מה פוחדים מהמלאק? אנחנו מוגנים עם ענני כבוד, שיזרקו חצים, יזרקו הכל, מה אכפת לנו מהמלאק, מה יעשו? אלא רואים דבר מפחיד, מה המלאק עשה? היה אנשים שמורים, אנשים לא טובים, שעשו עבירות, שעשו דברים לא טובים, שענן פלט אותם, הם היו אנשים מקולקלים, שענן פלט אותם, נפלטו מעם ישראל, הם כבר לא היו בתוך עם ישראל, שבט דן, אנשים שנפלטו, ומשה רבינו, ואנחנו זוכרים את המלאק על מה? שהוא בא להילחם ולהזיק לנפלטים שבתוכנו. לא לצדיקים, הצדיקים היו מוגנים. הצדיקים והחסידים היו מוגנים בתוך ענני כבוד, לא היה להם שום בעיה. למי היה בעיה? אלה שהיו רשעים ועשו עבירות שנפלטו מענני כבוד. ואותם המלאק בא להכות. ועל אלה שאותם המלאק בא להכות, על אותם אנשים שנפלטו, על זה אנחנו נלחמים בהמלאק ושונאים את המלאק. שהוא ניסה לתפוס את האנשים שכבר נפלטו והם לא חלק מעם ישראל, שהם לא בחוזק בעם ישראל וכבר הם עשו עבירות, עשו דברים לא טובים, שפלט אותם הענן, שנפלטו לענן אותם עם ישראל. על זה אנחנו שונאים את המלאק, וזכור את אשר עשה לך המלאק בכל המלחמה נגד המלאק.